עדכון רגל. התחלתי פיזיו במכבי. באתי עם בגדי עבודה להזכיר לעצמי שאני צריך לחזור לעבוד. נחמד פה. אנשים נחמדים, מתקנים. יש לי איזה שעה של עבודה בשקט פה. אני הייתי כזה פוסי בשלושה חודשים האחרונים בחוסר עבודה, רופס בכל האזורים. יש לי ביקורת אחרונה שבוע הבא, עוד פעם רנטגן, עוד פעם ביקורת אורתופד. נראה לי שאני חוזר לפעילות.